אחד, מה הממשלה רוצה, אני לוקחת אותנו, שתיים, מה הציבורים רוצים, הציבור הישראלי והציבור הפלסטיני, שלוש, מה אני בצניעות חושב שנכון לעשות, ואני אדגיש שאני מייצג פה רק את עצמי, ולא שום תנועה ושום גוף ושום דבר. אז לאן חותרת הממשלה? זה מאוד ברור. הממשלה חותרת לנתק את עזה מאיו"ש, לספח את איו"ש לישראל, ולייצר מציאות למעשה של מדינה אחת שמורכבת מישראל הריבונית הקדושה 67 פלוס איו"ש, כולה או חלקה, לאורך זמן, ועזה, מה שנקרא, כמו שיש כאלה שאומרים את זה במפורש, וכאלה שרק חושבים את זה, שתטבע בים. מה הבעיה? אחד, שלעזה אין זכות קיום כשלעצמה. היא חייבת להיות מחוברת למשהו. אני הייתי במועצה לביטחון לאומי 8 שנים, ב-2005 בא אלינו פרופסור מכובד מהרווארד שעשה מחקר, השנה היא שנת 2005, המחקר שלו קראו עזה 2020. והמחקר הראה באותות ובמופתים, לפי כל סטנדרטי המחקר הכי גבוהים בעולם, שבשנת 2020 עזה לא תהיה livable, היא לא תהיה ראויה למגורי אדם. זה הוא ראה כבר ב-2005, כמובן שכולם זלזלו בו, ידעו להסביר למה הוא טועה, אבל זאת המציאות, ואולי זה יקרה עוד קודם, יש הטוענים שזה כבר קורה עכשיו. אז לעזה אין זכות קיום בפני עצמה, והאסטרטגיה של הממשלה היא למעשה דוחפת את הפלסטינים לדרך ללא מוצא בעזה, את התוצאות אנחנו רואים בשדות, ואנחנו נראה בעוד, ראינו על הגדר, ואנחנו נראה בעוד מקום. החיבור בין עזה, בין ישראל לאיו"ש, סליחה, מיני מדינה אחת כזאת, צריך לומר ביושר שהוא אפשרי. מבחינה טכנית, מבחינה מעשית, ישראל ביחסי כוחות של היום, ובהינתן הזירה הבינלאומית כפי שהיום, יש יכולת לעשות את זה. אבל המשמעות היא כמובן, הרס הציונות כפי שאנחנו מבינים. אז זאת הנקודה הראשונה, לאן הממשלה חותרת ולאן אנחנו הולכים. שתיים, מה רוצה הציבור הישראלי? אנחנו יודעים איזה מסקרים, לאורך זמן, זה נאמר פה גם, הציבור הישראלי רוצה להיפרד ולהתנתק. הוא רוצה להיפרד ולהתנתק גם מעזה וגם מאיו"ש. אבל הציבור הישראלי, והוא צודק כמובן, רוצה שיבטיחו לו שמה שקרה בעזה לא יקרה באיו"ש. שאם אנחנו מתנתקים מאיו"ש, לא יחזרו על עצמם התמונות והקולות והנפגעים והפיצוצים והשריפות כמו שאנחנו רואים אותם בעזה. והאמת היא שקשה מאוד להבטיח את זה. מה רוצה הציבור הפלסטיני? ברובו הוא רוצה נורמליזציה וחיים אנושיים. כן, יש גרעין קשה של בערך 20% של רדיקלים, של איסלאמיסטים, שרוצה להמשיך ולהילחם, וימשיך להילחם עד שהוא ישיג את שלו. הגרעין הזה כידוע נמצא גם אצלנו. אבל הרוב רוצה משהו אחר. זאת הנקודה השנייה. נקודה שלישית, מה נכון לעשות? ופה יש לי במהירות 6 שלבי נקודות. מבחינה אסטרטגית, צריך לייצר מתווה חדש. זה חשוב להבין, אין לי כמובן זמן להסביר, אבל תחשבו על מדינה אחת ושתי מדינות כמו ספקטרום, שבצד אחד נמצאת מדינה אחת ובצד שני נמצא מתווה שתי המדינות. אני טוען שהמדינה האחת אנחנו לא רוצים, ולשתי מדינות הקלאסי אנחנו לא נצליח להגיע. זה לא מקרה שחברת הכנסת לבני לא הצליחה, ואחרים לא הצליחו. מתווה כמו שהוא, לא ניתן לביצוע, אין לי זמן להסביר. ולכן צריך למצוא משהו חדש, שאני קורא לו בין לבין. יש פה כל מיני רעיונות, קונפדרציה, לפחות פדרציה, יש כל מיני רעיונות, שבעיניי שם נמצא מרחב הפתרון. וזה מבחינה אסטרטגית. עשית את דימן על שחף מבסוט עכשיו, זה לא מוכן, זה חיוך ראשון שלו. מבחינה ביטחונית, וזה גם מוזכר, אני רוצה לחדד את זה, חייבת להיות שליטה ישראלית במעטפת החיצונית, קרי על נהר הירדן ובמעבר, מה שנקרא, יוצא לירדן. זה משהו שהפלסטינים נכון היום לא מוכנים לבלוע. וזה איזשהו מעגל שצריך לרבע אותו, זה קשה מאוד, ושוב נכנס פה איזשהו מתווה חדש ויצירתי, במתווה הקיים זה לא יעבור. מבחינה מדינית, וזה נאמר פה, אני אעבור על זה ביעף, יש אכן הזדמנות אזורית. המצב האזורי השתנה, הוא השתנה במובן הזה לטובתנו, אפשר לעשות היום דברים שאי אפשר לעשות בעבר. חד משמעית, היוזמה הערבית היא כר פורה לדיון ולבסיס להסכם, וצריך לנצל את זה. כמובן אין סיכוי שהממשלה הנוכחית תעשה את זה, אבל... דבר שני בהקשר המדיני, וגם זה נאמר, והזכיר את זה חברת הכנסת לבני, מי שחושב שמישהו יבוא מבחוץ ויכפה תוכנית, ישים תוכנית, משהו כזה, אני אומר קטגורית, זה לא יקרה. גם אם תהיה תוכנית, לא תהיה כפייה.
ולכן אנחנו צריכים להבין שזה בידיים שלנו, זה לא בידיים של אף אחד, לא של טראמפ, לא של האירופים, לא של סאולים, לא של אחר. ברמה הפוליטית, ופה אני מתנצל, יהיו כאלה שלא יאהבו את מה שאני אומר, הפלטפורמות הפוליטיות הקיימות, הן בצד שלנו והן בצד הפלסטיני, לא יכולות לשאת על גביים את מה שנדרש. נדרשות פלטפורמות פוליטיות חדשות, גם אצלנו וגם אצלנו. נקודה הבאה, לגיטימציה. מאוד מאוד חשוב. מי שחושב שזה רק עניין של טוב, נקים קואליציה או ממשלה, נחזור לנקודה שבה היינו, נתחיל לנהל את המסע ומתן, והעם יהיה איתנו. זה לא יעבוד. צריך להשיג לגיטימציה הרבה יותר רחבה. הדרך לעשות את זה לטעמי היא במשל עם. ומה שצריך לעשות בעיניי, ובזה אני אסיים, זאת הדרך בעיניי לעצור את ההידרדרות במדרון למדינה אחת שאנחנו הולכים אותנו, היא משאל עם, מחר או בוקר. גם אצלנו וגם אצלנו. השאלה היא שאלה מאוד פשוטה, שתי מדינות או מדינה אחת? התוצאות יכולות להיות שונות, נתמודד עם זה. אבל הטענה שלי שהיום אין שום סיבה לא לשאול את הציבור, יש את כל הסיבה שבעולם כן לשאול את הציבור. הציבור להערכתי כן יגיד שהוא לא מעוניין בהמשך המצב הקיים אלא בהיפרדות. כאשר תהיה את התשובה הברורה הזאת מהציבור, אפשר יהיה לעצור את ההידרדרות למדינה אחת ולהתקדם משם. תודה. Thank you.